אם אתה מרגיש שהטלפון שלך, הדחפים שלך, היצרים שלך, או ההרגלים שאתה בעצמך מתבייש בהם, פשוט מנהלים לך את החיים, אם אתה מבטיח לעצמך שוב ושוב ושוב, שממחר זה נגמר, אבל ברגע האמת, היד פשוט זזה לבד. אז תדע דבר אחד חשוב, אתה לא חלש ואתה ממש לא לבד. רוב האנשים מנסים לנצח את ההרגלים הרעים שלהם עם כוח רצון. הם מחליטים לעצמם להיות חזקים יותר, ומבטיחים לעצמם שוב, מנסים להיות חזקים. אבל האמת, שכוח רצון הוא משאב שהוא מוגבל. בסוף יום עבודה, כשאתה עייף, לחוץ או מותש, המוח פשוט חוזר לאוטומט ולהרגלים הרעים. וזאת הסיבה שגברים טובים, ערכיים וחזקים מוצאים את עצמם שוב ושוב ושוב באותם הרגלים שהם נשבעו לעצמם להפסיק. מסכים, דחיינות, פורנו, או כל הרגל אחר שמרוקן אותך מהאנרגיה שלך ומהביטחון העצמי שלך ומונע ממך לחיות כמו המלך שאתה ראוי להיות. נעים מאוד, שמי ניר ברק, אני מאמן מנטלי כבר מעל 6 שנים ועבדתי עם מאות אנשים על שינוי ההרגלים ושליטה עצמית. אבל האמת היא שהמסע הזה התחיל הרבה לפני. לפני בערך 9 שנים זכיתי לחזור בתשובה, ואחד הדברים הראשונים שהייתי צריך להתמודד איתם זה בדיוק אותם הרגלים של פריצות, של תאוות, של דברים שהרגשתי שהם לא מי שאני הייתי רוצה להיות. וזה היה מאבק אמיתי, לא רק רעיוני, אלא מאבק יומיומי של מלחמה ביצרים. ומתוך החיפוש הזה הבנתי משהו עמוק. הבעיה היא לא שאתה חלש. הבעיה היא שלא לימדו אותך איך עובד מנגנון ההרגל שלנו במוח. וכשחקרתי לעומק את הפסיכולוגיה של ההרגלים הרעים, את מנגנוני הדופמין במוח ואת ההשפעה של הסביבה והרגש על הדחפים שלנו, גיליתי משהו מדהים. אנחנו לא צריכים להילחם בהרגלים. אנחנו צריכים לפרק את המנגנון שמייצר אותם ולתכנת אותו מחדש. וזה בדיוק מה שעשיתי בקורס שיצרתי, להחזיר את הבעל הבית ולחיות כמו מלך. בקורס הזה אתה הולך ללמוד צעד אחרי צעד איך למוטט הרגלים מהשורש ולהחזיר לעצמך את השליטה על החיים. אתה תבין איך עובד מעגל ההרגל במוח, גירוי, חשק, תגובה, תגמול, ואיך גירוי אחד קטן גורם לפעולה אוטומטית שמפעילה אותך. אתה תלמד איך ליצור את הפער שמאפשר לעצור נפילה בזמן אמת. איך לשבור את מעגל ההלקאה העצמית שמוביל לעוד נפילות. ואיך לבנות מחדש משמעת פנימית, ביטחון עצמי ושליטה על הזמן והאנרגיה שלך. כשתתחיל ליישם את הכלים האלה, אתה תתחיל להרגיש משהו שרוב האנשים כבר שכחו איך הוא מרגיש. שליטה עצמית אמיתית, יותר נוכחות בבית, יותר אנרגיה ביום יום, יותר חיוניות. והכי חשוב, אתה תחזור להיות אדם שעומד במילה שלו מול עצמו ולחיות כמו מלך. וכדי לוודא שאתה באמת מצליח בתהליך הזה, צירפתי לקורס הזה גם כמה בונוסים מיוחדים. הראשון הוא צ'קליסט לבוקר של בעל הבית. פרוטוקול קצר של 10 דקות שיעזור לך לפתוח כל יום בשליטה, במקום להיגרר לטלפון ולדחיינות. הבונוס השני הוא מדריך אודיו לרגע הדחף, קובץ קצר שאתה מפעיל בדיוק כשיד מתחילה לזוז לבד. הוא עוזר לך לייצר את הפער ולעצור את הנפילה בזמן אמת. ובנוסף, צירפתי גם שיחת פיצוח אישית עם מנטור מהצוות שלי שתעזור לך למפות את ההרגלים שלך ולבנות מסלול אישי לשינוי שלך. ובנוסף לזה, אתה מקבל גם גישה לקבוצת וואטסאפ פרטית שבה יש אחריות, תמיכה, הכוונה בתהליך וייעוץ אישי איתי. האמת היא שאני רואה בזה שליחות, כי ראיתי יותר מדי גברים טובים שמרגישים שהם פשוט חיים בפיצול אישיות. בחוץ הם מצליחים, חזקים, ערכיים, אבל בפנים הם מרגישים שהם איבדו שליטה. ולכן החלטתי לקחת את התהליך שבדרך כלל עולה אלפי שקלים בליווי אישי שלי, ולהנגיש אותו כאן, בקורס דיגיטלי, במחיר מצחיק שכל אחד יכול להרשות לעצמו. המחיר המלא של הקורס הוא 4,000 שקלים, אבל כרגע, במחיר השקה מיוחד, אפשר להצטרף אליו ב-399 שקלים בלבד. כן, זה פחות ממחיר של ארוחה זוגית במסעדה. ואם אתה עדיין מתלבט, חשוב לי שתדע דבר אחד. אין כאן שום סיכון. יש לך אחריות מלאה ל-14 יום. אתה נכנס לקורס, סופר בשיעורים, מתחיל ליישם. ואם אחרי שבועיים תרגיש שזה לא עזר לך ולא קידם אותך, שלח לי מייל ותקבל את כל הכסף בחזרה, בלי שאלות. אז אם נמאס לך להרגיש שההרגלים שלך מנהלים אותך, ואם אתה רוצה לחזור להיות בעל הבית על החיים שלך, על הזמן שלך ועל האנרגיה שלך, לחץ עכשיו כאן על הכפתור בדף ולהצטרף לקורס. אני מחכה לראות אותך בצד השני.